אני מתכבדת להזמין כעת את חיים אמסלם, מר חיים אמסלם, חבר הכנסת לשעבר, לשאת מספר דברים. הרב חיים אמסלם, אני מתנצלת. שלום לכולם. קודם כל אני רוצה לברך את ידידי וחברי, חבר הכנסת רוברט אילטוב, ואת כל אלה שנטלו חלק בהתכנסות הזו היום. אני רואה בהתכנסות הזו דבר חשוב מאין כמותו. לא אחזור על הדברים שכבר נאמרו כאן, על חשיבותם. כולם, מרביתכם יודעים שעסקתי ואני עוסק יום יום בנושא של זרע ישראל על היבטיו השונים. אני רק אומר במסגרת ההבטחה הנבואית שהבטיח משה רבנו טרם הסתלקותו, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך, ומשם ייקחך, והביאך השם אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשתה, והיטיבך וירבך מאבותיך. וכבר הוא הזכיר מיכאל פריין ודברי אברבנאל, ומי שרוצה יכול להסתכל בדברי הרד"ק לספר ישעיהו פרק ס"ו, שהוא מדבר בצורה מפורשת ומסביר את הפסוקים בצורה ברורה, שמדובר על צאצאי היהודים שאיבדו את דתם, ומהם אקח לכהנים וללוויים מאותם אלה. וכל המפרשים שואלים, הלא בכלל הם נטמעו והם גויים, אז איך אפשר כהנים? הלא מי שמתגייר הוא לא יכול להיות כהן. לא אלאה אתכם בדברים, הדברים ארוכים, אבל אפנה אתכם, יקיריי ומכובדיי, לספר יחזקאל בפרק ל"ד. ישנה נבואה מרתקת. פרק ל"ד עוסק כולו בנבואת הנביא יחזקאל, לא כרגיל לעם ישראל, אלא דווקא לרועים. הוא פונה לרועי ישראל ואומר להם, עד עכשיו אתם רואים את עצמכם, כלומר מסבירים המפרשים את הקהילות שלכם. אתם מתעסקים בהלכה, בפרשנותה, בתורה ובביאוריה, אבל את הנידחת לא השבותם, ואת העובדת לא ביקשתם. מה קורה עם הצאן הנידחת והעובדת? ובסופו של אותו פרק, פרק ל"ד, אומר הנביא, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אראה את צאני. מה אנחנו עושים? או אולי יותר נכון לומר, מה אנחנו לא עושים? ברור, ולמי שזוכר, כאן בכנסת ישראל, לפני כ5 שנים, התקיים כינוס מעין הכינוס הזה, ונטלו בו צאצאי הנוסעים שעזרנו להם להתגייר. וציין מר ליאון אדרי שבמשך השנים בין 20 ל-30 הצליחו להתגייר. אני לא רואה כאן את הממסד הרבני. לי נאמר דווקא שאחד מחשובי הרבנים היה אמור להיות כאן, אבל הוא לא יהיה כאן. אני לא רואה כאן את חברי הכנסת החרדים, הם לא יהיו כאן. למה? מפני שהממסד הרבני לא יכול להתמודד עם בעייתם של 400,000 שנמצאים בתוכנו, כאן בארץ ישראל, כעולים מזרע ישראל. אז איך הוא יכול להתמודד עם מיליונים שנמצאים בפזורה? ישנם כיוונים, אפשר לעשות, ישנם פתרונות, אבל אני אסיים את דבריי, מפני שכפי שכתבו מפרשים ופוסקים רבים, שכשעם ישראל היה בגלות והוא נרדף על יהדותו, וצאצאיו שחלקם יושבים כאן בתוכנו, ואנחנו צריכים לומר להם יום יום, אחינו אתם, כשהם נרדפו ובוזו, זה היה חילול השם, זה היה חילול הדת.
ותיקון לחילול השם זה רק על ידי מה? על ידי קידוש השם. לחבק אותם, להביא אותם, לאמץ את פסיקותיהם של גדולי הרבנים הספרדים, צאצאי אותם ספרדים, כמו מרן הרב בן ציון מאיר חי עוזיאל, שכתב הלכות והתבטב. נכון? אני אומר את זה יום יום. נכון, הרבנות הראשית לישראל והממסד הרבני האורתודוקסי לא סובר כך. אבל לעת כזאת, זו חובתנו. זו חובתה של מדינת ישראל. לשם כך קיבוץ נדחי ישראל קיים. לא תושלם גאולתנו באמת עד שכל מי שהוא צאצא וצאצאית העם ישראל והעם היהודי יוכל לשוב לחיק האומה שלנו, לחיק העם היהודי. אני מברך את ידידי חבר הכנסת אילטוב. אני תמיד אשמח להיות לאחי עזר ולאחי שמח למי שיעסוק בנושא הזה. אני מאמין בו מאוד, זו שליחות עצומה. תבורכו כולכם, יהי נועם השם עליכם, אמן. תודה רבה לכבוד הרב חיים אמסלם. וכעת אני